בסדר גמור. אני נולדתי בחלב בשנת שנולדתי ב-1931. הורים שלי, אמא שלי הייתה תופרת בחלב. שם מה שהיה בחלב זכיה. פה קראו לה זהבה. אבא שלי היה לו חנות באיזה כפר של ערבים שמכר שם בדים. הוא היה באמת, היה ממש עשיר, אבל אמא שלי כבר לא רצתה להישאר בחלב, היא רצה לבוא לארץ. אחר כך אמר, לא, אני אסע קודם לחוץ לארץ, אעשה קצת כסף, אולי אני אקח אותך בחזרה לקובה, ובינתיים קפצה המלחמה, מלחמת העולם השנייה. וככה נשאר 10 שנים שם. רגע, אז אבא שלך עוזב את חלב ונוסע לקובה? לקובה, כן. ונשאר שם 10 שנים. איך קראו לאבא שלך? חיים. משפחת חנונה, משפחה, כן. אז כשחזר מקובה, אז היה איזה חצי שנה في חלב ובאנו לפה, אבל ברחנו, השארנו כל הדבר. למדתי בית ספר אליאז, שם. בית ספר יהודי, כולנו היו יהודים שם. בתקופה הזאת הייתי הרבה חולה והרבה הפסדתי לימודים, כמעט לא הספקתי ללמוד. אחר כך השלטון היה שלטון צרפתי. אחר כך כבשו את זה ערבי ולא נתנו לנו כבר ללמוד, לא צרפתית ולא ערבית, זרקו עלינו אבנים, מה שלא עשו לנו. כמה אחים אתם? חמישה אחים, אנחנו 5 אחים, כן. את יכולה לספר לי על הבית שלך, איך הוא נראה? היה לנו בית בקומה הראשונה, בית ארוך כזה, ויש צפות, את יודעת, מקיר לקיר ככה צפות, לא היה שולחן, היה שולחן בצד, ועוד איזה חדר קטן מתוך הסלון הזה, היה עוד איזה מיטה שיכולנו לישון שם. זהו, היה חצר גדולה, הייתה חצר, בתוך החצר, היו כמה שכנים, לא רק אנחנו, כולם יהודים אבל, לא היה ערבים, גם בשכונה בעצמה, היינו כולם יהודים, חוץ משפחה אחת, נוצרית, ממש הייתה כאילו יהודיה יחד איתנו. היינו ממש, היו לנו חגים, היו מביאים לנו, היו עושים ביצים צבעונים, היו מביאים לנו איזה חג יש להם עדיין. היה באמת יחסים איתם ממש נהדרים. איך חגגתם את החגים? הלכתם לבתי כנסת? היה בית כנסת בשכונה שלך? לא, לא, לא היה בית כנסת. היה בית כנסת אחד שרק גברים הלכו, נשים כמעט שלא, אולי רק בכיפור הלכו, אישי רוצה ללכת, אבל לא ככה משהו מסודר, יש מקום לנשים, לא, לא היה. היה בתוך חלב, אבל הייתה שכונה, כמו שתגידי, רמת אביב, שם היה בית כנסת באמת מפוארת, אפילו עשו חתונות שם, בתוך בית כנסת, כמה שהייתה, היה בית כנסת מאוד מפואר. עשו מקום לנשים. איפה שאת גרת לא היה? לא היה. הייתם משפחה דתית, מסורתית? לא. לא דתי ולא מסורת. חילונים? חילונים. אני אגיד לך, אבא לא היה. ואמא זה לא היה. לא היינו. אבל מה, היינו שומרים שבת. אין דבר כזה שיהודי לא ישמור שבת. אין. דבר כזה. דתי, לא דתי, לא זה, שבת, שומרים שבת. אפילו אנשים שהיו מעשנים ביחד, רק היה מעשן, כל הזמן באו אליו. אתה תהיה בחרב, אתה, זה צריך לשמור שבת. אבל מי שישן אפילו לא ישן שבת. איך התלבשתם? רגיל. חלב הייתה ממש מאוד מאוד מודרנית. ראית את אמא שלי בתמונות? חליפות וכל, לבשני מאוד מאוד יפה. היו חנות הייתה גם כן לבגדים מוכנים, שלא בכל מקום היה דבר כזה בחלב. נגיד דמשק, זה לא היה ככה. בירות כן, לבנון כן, גם כן מאוד מאוד מודרני. חלב ממש היה כולם, אמא שלי ועוד גיסתה ועוד זה, כולם היו הולכים לתופרת שכל אחד יתפור איזה סמלה יפה, ותיקים היו מזמינים, היה שוק כזה שעושה רק תיקים. היה שוק אחד שעושה נעליים. לא היה דברים מוכנים, היינו מהכל, היינו הולכים מזמינים. לא, לבשתי מאוד מאוד יפה, באמת. ומה עם העבדה? תופרת הייתה. לא תופרת את זה, אבל תופרת ככה, אצל העשירים, וגם אצל לא עשירים, וגם כעשו אישה בריון.
היו מכינים את הבגדים של הזה, היו צוחקים לכם, לא היו יודעים. אפילו פה כל הילדים שלי לא יודעים, בן ואת. אז היו לו תופרים, נגיד, בגד של בת, בגד של בן. זורקים אותו ככה, אם הוא היה ככה, אז זה בן, לא ככה, זה בת. אז כן, נולדתי בט"ו בשבט. ממש השולחן היה ארוך מכל טוף, ואמא שלי צריכה ללדת, אז בכל נולדתי שם. מה, והמישהי לא היה בית חולים. יולדת הייתה. מישהי, כשממליצים עליה שעשתה הרבה לידות, אז ירדתי באותו בית, בחדר אחר ככה. והגברים קראו תהילים גם כן, שיעבור הכל בסדר. כן, הכל היה תוך המשפחה. את זוכרת את החגים? איך חגגתם אותם? בטח, אני זוכרת טוב מאוד. חגים בחוד אותו שבט, שבועות, עשינו מאכלים שבועות, גם כן כל מאכלים של הגבינות עשינו, חלבי, הכל חלבי. ושפכו מים, כמו שאת אמרת, גם שפכנו מים בצחוק, ורסנו בתוך החצר, היה לנו חצר יותר ארוכה מפה, רחבה, והיה כמה דיירים שם. היו שמות של מאכלים מיוחדים שאת זוכרת שאכלתם בחגים או אכלתם בשישי? איך נראה... לא, בחגים בראש, בשבועות עשינו בורקסים כאלה שממולאים עם מטריות, וממולאים במקום בשר עשינו רק אורז וכל מיני תבלינים בתוך זה, ולבן שמנו, שמגישים את מי שרוצה לאכול, שם קצת. והיינו עושים כל הריבות שאת רוצה לדעת, עשינו שם. אפילו מחצילים, מחבושים, מתפוחים, מענבים, חמוצים גם כן, היה חסה, עשינו היה בחלב, חסה, לא כמו פה, יותר קטנים ו... איך אומרים? אדומים טיפה, החלק הזה ככה אדום, והיו עושים את זה מזה חמוץ, משהו. כל החמוצים היו עושים. לנו לא היה מרתף, אבל יש בתים שהיה להם מרתף. היו קונים בכמויות, בזמן העונה. לא, אצלנו אין כל פעם, תלכי לסופרמרקט לקנות גבינה וזה. בעונה, אז קנינו כמות, שמנו איזה מקום ככה שקריר. וארון מרשת, שמנו שם את הגבינות וזה. סבתא שלי שמה פרידה, ועבר ככה לכל הנכדים, פרידה. אבא שלי, נגיד חיים, כל הנכדים עברו לשם חיים, ילד ראשון. זה ככה. דיברתם עברית ו... לא, לא, אף מילה. רק אני, היה איזה שנה שנתיים למדתי קצת, היה שעה אחת ביום, למדנו קצת עברית. ואחר כך אמרתי לך, כבשו זה את הערבים, גם זה לא היה. אז בואי תספרי, תספרי לי על המערכת יחסים שהייתה עם הערבים. היחסים הערבים, אנחנו גרנו בשכונה קצת מרוחקת מהערבים. אבל להגיד לך את האמת שהזיקו לנו, לא, אבל רטפו בנות. לא שמענו מהם לא כללה, לא כלום. כל זה מה שהתחיל בעיות, ברגע שהם הכריזו על מדינת ישראל, הכל התהפך. מה שאני אגיד לך, גרוע מאוד. אני לא הייתי, אבל שמעו שכבר עומד להיות מדינת ישראל. אז התחילו באמת לזה, אני לא זוכרת, אולי התחילו אבנים בטוח זרקו, אבל שרפו איזה בית, שניים אני לא, אולי כן, אולי לא כל כך לא זוכרת. אם הם שרפו, אז אולי שכונה רחוקה ממני, לא, אין, לא רדיו ולא כלום, זה מפלא פה, כל אחד סיפר ששרפו איזה בית. אז איך עלה לכם הרעיון לעלות לארץ? היה ממש הייתה הרבה עלייה מחלב, לא הרבה, גם מחלב אנחנו לא כל כך הרבה יהודים. אז שמעו שפה יהיה עוד מעט מדינה, וזה ארץ ישראל, וזה זה. ודוד שלי גם כן, הוא היה בקובה עם אבא שלי, גם כן הוא בא פה לארץ. אז איך שמעתם על ישראל? ממשפחה, משכנים. שמענו שזה עזב, נסע לארץ ישראל, זה נסע לארץ ישראל, היה איזו תקופה, איזה ארבע בחורים, אני זוכרת אותם, אפילו היו אצלנו. אז היו שואלים איפה הבחורים, איפה הבחורות, שאנחנו ניקח אותם לארץ ישראל. וככה שמענו שבאמת ארץ ישראל זה משהו באמת טוב ליהודים. מה אנחנו צריכים לשאר פה מהערבים? ואמא שלי גם כן, איפה שהייתה הולכת אצל השירים, אז יש להם
זאת אומרת, הם יודעים יותר מה שאנחנו, אז כנראה מהם גם כן שמעה שיש פה באמת כולם עולים לארץ ישראל. מי שעשיר עשיר נסע לארצות הברית, זה ידוע. כן. אבל מי שככה בינוני, אז רובם באו לפה. העשירים נסעו לארצות הברית, לטורקיה גם כן. 47, התחלת 47. זה, אז דיברנו, שמענו אנשים שנסעו, הלכנו אליהם ושהיו בחדה, שאלנו אותם מי הבריח אתכם, איך עשיתם, מה לא עשיתם, אמרו ככה וככה שיש מישהו מבריח עד איזה גבול, בגבול ישראל. לפעמים הרבה נתפסו, חזרו בחזרה וקיבלו כנסות וקיבלו מכות. אנחנו בעזרת השם, היה באמת, עברנו, הכל היה בסדר, סבלנו, אבל עברנו הכל. באנו אני ואבא ואמא ואח שלי ואני. אבל היינו קבוצה יותר, זאת אומרת, איתנו לא רק אנחנו, היה קבוצה עוד גדולה. אז זה שהבריח אותנו, אמרנו, אתם תחפשו כמו ערבים, בייחוד אבא שלי. אבא שלי שמו לו זה ככה, מטפחת כזו שחורה, חצו לו, שירו לו, זה, אם במקרה. וראינו שעברנו לאיזה נקודה שהיא, היה איזה שוטר או משהו, מהר את זה שהבריח אותנו, ניגש אליו, נתן לו כסף כנראה, העברנו אותה. נסענו, הגענו ללבנון, נסענו אוטו. אחר כך שרצינו כבר להגיע לישראל, אז היה מונית בלבנון, עד איזה גבול שהוא, סדה קראו למקום הזה, קרוב מאוד לארץ ישראל. זאת אומרת, הנקודה הזאת, שם הגענו לשם, ושירדנו שם, אז אמרת, אתם יורדים, תלכו איזה קצת ברגל. היה הר. והיה שקע כזה, שני מקומות ההר, התחבנו שם איזה שש שעות, ישבנו שם שש שעות, שהיה כבר חושך חשי. אז התחלנו עוד, יצאנו מהערים האלה, יצאנו משם, התחלנו ללכת משעה שבע עד אחד בלילה. מזה הגענו לאיזה קיבוץ. אני חושבת ראש הנקרא. אמא שלי לא רוצה שכולנו נצא יחד, השלחה אותי, אותי ואבא, ללבנון, לא נסענו, לא הגענו לרסרה. היינו שם בלבנון, אצל איזה משפחה חלבי, קרובת משפחה, היינו איזה כמה ימים. לא היה מישהו שיבריח אותנו, לא ידע, לא הסתדר, העיקר לא הסתדר, חזרנו לחלב, ואחר כך באנו כולנו ביחד, אחרי איזה כמה חודשים, באנו כולנו ביחד, ועוד איזה כמה אנשים, היינו קבוצה אולי 20-22 איש, באנו. וזה מה שאני אמרת לך, הלכנו ברגל וישבנו שם בין ההרים איזה כמה שעות עד שהחשיך. הגענו לקיבוץ, מהקיבוץ לא זה כבר עברה הסכנה. יש כאלה שלא הקבוצה שלנו, קבוצה אחרת אמרו שהגיעו לחיפה, אז שם גם כן נתפסו. היו ערבים, כנראה דיברו איפה נלך זה, אז אמרו להם, אל תדברו כלום, אל תוציאו מילה אחת שזה, שלא ידעו שאתם זרים באתם. אנחנו באמת לא סבלנו, זאת אומרת, לא קיבלנו פחד. היה לנו קשה, אבל לא פחדנו. הגענו לשם, אחר כך הגענו לאיזה קיבוץ, לא יודעת, קרוב לצפת. לא יודעת איזה קיבוץ. שמו אותנו שם בקיבוץ הזה. לא, דווקא שם עשו לנו תעודת זהות מזויפות. כדי שנעבור לאיזה קיבוץ קרוב לצפת, אז היה אוטו שמעביר את הפועלים למקום שצריכים ללכת לחיפה, בדיוק לא זוכרת, אז לא העבירו את כל הקבוצה. כל פעם שעבר איזה אוטו, שמו 4-5 זה. והיה עולה מבקר גם, אבל כנראה קשור עם זה שהבריח אותנו, אז הסתכל ככה, אמר הכל בסדר. למה הייתם צריכים להיות עם תעודות מזויפות? כי אין לנו תעודות. עושים תודות שיהיה לנו, לא יודעת, שנעלה לאוטו. היה מותר ליהודים להגיע, תלית לפני... זה כבר 70 שנה, מה שאני זוכרת. אבל מה שחשוב פה, תלית עלייה לא לגלית. לא, בטח. אז את צריכה לספר, זה העניין, כי עליתם לפני קום המדינה. בטח. אז לא היה לכם תעודות, צריכים להנפיק לכם תעודות. כן. אז את צריכה שתספרי את זה. המציאו לך שם חדש או... לא, אותו שם, אותו... זה רק לי, בתעודה אני כתובה במקום 31-34 בתעודה כתוב, באלה שם 34. וכולם עשו להם תעודות, זהו.
אחר כך, מהתעודה הזאת, עלינו לאוטובוס הזה, והגענו לחיפה. כן, לחיפה בא קרוב משפחה, לקח אותנו לתל אביב. כשהייתם בחלב להסתובב במדינות ערביות, בין חלב ללבנון, נסעתם חופשי? מי שרצה, כל זוג שהתחתן נסע ללבנון לעשות ערך הדבש שלו. היה באמת יחסים בסדר, לא היה. כל זה התהפך בזמן שאמרו שיהיה פה מדינת ישראל, התחילו הבעיות. ושכבר הכריזו על המדינה, שרפו כל בית הכנסת, כל הבתים. אנשים ברחו, אנשים התחבאו אצל הערבים, סבלו מאוד, אנחנו לא. רק התחילו ככה להגיד היהודים, אתם רוצים ללכת לארץ ישראל, אנחנו עוד נהרוג אתכם, אנחנו לא נשאיר אתכם, שלא יהיה לכם מדינה, התחילו ככה זה. אבל אחר כך, שהייתה באמת הכריזו על מדינה, קרובי משפחה באו אחרי זה, סיפרו. וקרובה משפחה הייתה בחלב, והם באה, הם היו עשירים, גם כן השאירו הכול, אפילו אור דלוק, גז דלוק, הכול. ויצאו לא לארץ ישראל, לטורקיה. מטורקיה כבר באו לפה. לא לקחנו כלום. כלום. ככה. יצא אולי כמה בגדים אמא שלי שהחלפה וזהו, אבל שום דבר לא אכלנו לקחת. כלום. זהב, תכשיטים, בגדים. לא, לא. תכשיטים, זהו, היה לנו באמת. בחלב לא היה בנקים. מי שהיה לו כמה גרושים, הלך קנה איזה צמיד. היה לנו קצת באמת זהב. אז אמרת לו, השאירו את זה בסל קרוב משפחה, הוא היה מנהל בית ספר, לא בית ספר, תלמיד תורה. וכולם באמת, מי שנסע השאיר אצלו, וכל אחר כך יש כאלה שיש להם איזה פספורט, כנראה לא חלבים, דת מחוז לארץ, כנראה העביר את זה לאנשים שהיו פה. לנו לא הספיק, כבר שרפו הכל, גבו הכל, לא נשאר לנו כלום, לא שטעים. היה לנו שני שטיחים פרסים, משהו משהו. מה מייחד את היהודים בחלב, לעומת דמשק למשל? מה מייחד אותם? מה שונה ביהודים שהיו בחלב? לדמשק? יותר אולי, יותר חברים, יותר ככה, משתדלים להיות נגיד בחגים, אחד יזמין את השני גם כן. עושים ארוחות, הכל בעדינות, לא ככה, צורת דיבור שלנו היה שונה מה שבדמשק. היהודים גם כן, כי הם שם בדמשק, אני לא יודעת כל כך, אבל שמעתי שהיו יותר מעורבבים עם הערבים. אני מכירה מישהו שהיה לו גם כן איזה עסק עם ערבי, היה יותר, אנחנו לא היינו, חלב לא היה, אנחנו היינו יותר היהודים אחד מהשני. היו הרבה יהודים בחלב? לא יודעת מה אני אגיד לך, אבל היו כמה בדיוק בדיוק, אני לא יודעת באמת. היום אם היה מוכן... עכשיו בחלב אין אף אחד. אם לא היו הורסים אותה והיה אפשר ללכת, הייתי רוצה ללכת לראות איך נראית חלב. עכשיו זה הכל הרוס לגמרי, חלב. אחרי הרבה זה חלב הרוסה. איך כשהגעת לארץ, איך קיבלו אותך בארץ? היה לי דוד שלפני זה היה וקיבל אותנו, היינו אצלו כמה ימים עד שהסוכנות נתנה לנו שזה סכום כסף, שכרנו בשכונת התקווה חדר אחד שהמטבח בחוץ והשירותים צריכים ללכת, מה אני אגיד לך, מפה עוד סיבוב כזה לשירותים. ולא רק אנחנו, הוא היה תימני, היו לו כמה הרבה דיירים שם, זה בשירותים. מקלחת, עשינו גם בשירותים. לא, זה היינו חברים, מה היא באה לפליטה, לפטיליה. ושמרתם על קשר עם אנשים מחלב? רק משפחה אחת, באמת שהייתה פה, אבל כולם התפזרו, היה רחובות, הרבה עברו לשם, אז כבר רחוק, לא רחובות של בזמן הזה, אז לפני 70 שנה, כמו שצריכה לנסוע לארצות הברית. אבל איך שמעת ששרפו לכם את הבית? אנשים שבאו לפה, אחרי זה ברחו לפה. לא ברחו ישירות, אחרי זה אף אחד לא יכול, ערבי כבר לא יכול לקחת יהודים לבריח אותם, כי כבר שמו עין על כל הדברים. אחרי קום המדינה? אחרי קום המדינה, זה שהיה מבריח אנשים כבר לא עושה, לא יודעת, יצא חוק שיכולים לנסוע לטורקיה, לכל מקום, רק לארץ ישראל, שיסו. אז רובם
עשירים נסו לארצות הברית, יכלו להסתדר, עשו עסקים. החלק בא לטורקיה, החלק מטורקיה בא לארץ ישראל. אני נפגשתי כמה אנשים שבאו מחלה, שאני מכירה אותם, שבאו אחרי המדינה בכמה שנים. היה לי פה שכן, זעפרני, היה פה הוא גר. עכשיו הוא רב גדול בירושלים. הם היו באמת משפחה דתית מאוד. היינו גרים באותו שכונה גם, דבר ראשון. גם לפה, באמת, פה הבן שלו היה, והבן שלו למד עם יורה. כן. אז סיפרו לכם על מה? מה סיפרו לכם על מה שקרה אצלכם? סיפרו שבאמת המצב היה מאוד מאוד גרוע. אנשים פחדו לצאת מבתים, וכל פעם שזה תמיד כללות, תמיד זרקו עליהם אבנים. אפילו במלחמת העולם השנייה, שהגרמנים כבר התחילו להגיע לחלב. היה איזה כמה פצצות שרצו להפציץ את תחנת הרכבת, אבל היה איזה שכונה של נוסרים. אז ירדה שם הפצצה, אותו יום אולי 30-40 אנשים שנהרגו. נוסרים. נוסרים העשירים, הייתה שכונה מאוד... אני שבאתי פה לארץ, הייתי ספרית. והייתה לי קרובת משפחה שעבדה באיזה סלון, והייתה לפניי, כן, היא בחורה רווקה לפני איזה דבר, אז עבדה באיזה סלון ברחוב שינקי, אני זוכרת זה בשם הסלון, ישראל, אז דיברה איתו, אמרה לה, תראה, יש לי פה בחורה צעירה, והיא למדה קצת לספר, לא יודעת כל כך, אולי נכניס אותה פה שתעבוד איתי. אז עבדתי שם איזה כמה חודשים, לא הרבה, למדתי קצת איך היו עושים טלטלים כאלה וזה, למדתי, ובאו שכנים, אני עושה תסרוקת, אתם רוצים? אז ככה, אחד לשני באו אליי כבר, הייתי מספרת אותם, יש כאלה שהלכתי אליהם הביתה, ואחר כך קרתי את בעלי, התחתנתי. תהלך מאיפה הוא הגיע? מחלב, אבל הוא הרבה לפניי, הוא עלה, אני חושבת, ב-44, כן. את רוצה להגיד לך איך הכרתי אותו גם כן? יאללה, בואי. בסדר. היה מישהו שמוכר סחורה, ותמיד הלכתי, קניתי איזה בת של לתפור איזה סמלה. קניתי, רציתי משהו, אומר לי, לא, אין לי עכשיו, יהיה לי מחר. אז בעלי אמר לו, תדע, אני מחבס איזה בחורה, אני רוצה חלבית, רוצה את זה. אמר לו, תדע, אתמול הייתה פה מישהי, מאוד חמודה, וזה. מחר היא תבוא בשביל לקחת מה שהזמינה. הוא בדיוק היה שם, פה דיברנו. אז הוא אומר, את רוצה, אני אקח אותך הביתה? לא מי יודע, מפה עד התחנה פה. אני אקח אותך הביתה, בסדר. אז אמא שלי הכירה אותו. מפה לפה דיברו מילה וזה. אז הוא אומר, את יודעת מה, אני אבוא מחר גם. את רוצה? היה יום חמישי, נגיד, יום שישי, בא אלינו. וככה נמשך, ועיקר, התחתנתי אחרי 8 חודשים. איך הייתה החתונה שלכם? היה על עד הרבנו ברחוב יבנה. היה בית כנסת של ספרדים, ככה בקומה שנייה מפוארת קצת, לא זה, עם איזה חיבוד עם הקנטה ועשה, לא יודעת מה, את יודעת, כוסות כאלה מסכוכית, מלבס, דת, זה, ועוגות, שם התחתנתי, היה דרך הרבנות, זה היה, הרבה התחתנו, אנחנו, אמא שלי אמרת לה, לראשונה רוצה, לא ברבנות, רבנות עשו את החתונה, את החופה, וכל אחד עלה, שם ישבו, קיבלו חיבוד, ודיברנו קצת, כל אחד הלך. למה הוא חיפש חלבית? לא יודעת מה אני אגיד לך, הוא באמת, לא דיבר, ככה סיפר לו, זה אולי חיפש גם מישהו אחר, אבל לא. אז ככה יצא, כל הזמן הילדים שלי, אני אומרת להם, ככה זה היה. כמה ילדים יש לכם? יש לי 4 בנים ובת. שוברים. וכולם נשואים, וכולם מסודרים. יש משהו חשוב שאת רוצה, איך את מרגישה עם זה? אם עכשיו הייתי אומרת לך לעבור למדינה אחרת, היית נשארת בישראל, בוחרת לעבור, את שמחה שעלית לארץ? מאוד, אני שמחה שעליתי לארץ, התחתנתי ויש לי ילדים וכולם מסודרים, כולם עשו צבא, 5 ילדים עשו צבא. אני מכירה כמה משפחות ששני ילדים שלהם, ילד אחד רק עשה צבא. לעשות 5 ילדים וכולם היה, איזה מלחמה הייתה? יום כיפור. הוא היה משחרר, היה לו... לא, הייתי בסדיר עדיין.
כן, בסדיר, אבל קיבלת כבר חושן שחרור. הייתי כמה ימים לפני השחרור. טוב, אחר כך נדבר עליך. שירותי 3.5 שנים. כן. וזה כי היה תיארת בית, בסך הכל שהוא היה די חילוני, והוא לא היה ציוני מאוד, לא הכרתם כל כך את ישראל. דברים השתנו כשעליתם לארץ? כי את פתאום עצמך מזה שהילדים שלך היו בצבא. אני שמחה שהילדים שלי בצבא, אבל אנחנו עברנו תקופה מאוד מאוד קשה. בשנת 50 לא היה אוכל באמת. ערבים אמרו, הם לא צריכים ללחם איתם, הם ימותו מרעב. אחרי המדינה כמובן, כן. ולא היה בשר, והיה הכל בנקודות. היה, עברנו תקופה מאוד מאוד קשה, מאוד. לא חשמל ולא גז ולא... אין מה להגיד שבאמת... בכל זאת, אני מרוצה. אחרי הכל, בסדר, רכה שהילדים שלי התחתנו, זה הכי חשוב. הלכנו היה רק בית חולים שניים, אחד טורקי ואחד צרפתי, בית חולים האלה. זוכרת את השמות שלהם של בית החולים? לא. לא, לא זוכרת, אבל שם שעשה לי זה היה... שם טורקי, אני כבר לא זוכרת באמת. זה המון שנים כבר, מה שאני זוכרת. אז יש, היה גם כן איזו אגודה של אנשים שאין להם כסף, אם זה חולים, לא היה קופת חולים, אז היו, מה, יש להם סידור כזה שאפשר ללכת לרופא, לקנות תרופות גם כן בחינם, היה שכונה, משרד כזה שהייתה מטפלת אישה עשירה, לא, כמה, אם זה עיניים, אם זה... אז אני הלכתי, שלחו אותי לרופא שיבדוק אותי, אז הוא אומר שהוא רוצה, צריך ניתוח, אין מה לעשות. אז אמרה לו כמה, משלמים לו, הוא לא עושה בחינם, האגודה הזאת משלמת לו. כמה זה, נגיד, אמרה להם 50 שקל, נגיד ככה. אמרה, מה, בשביל ילדה קטנה אנחנו נשלם 50 שקל? לא, לא נעשה. אחרי זה בא איזה בחור בן 18, רצה אותו דבר, אישרו לו את הסכום הזה. אז שאמרו שהם אישרים, הרופא בעצמו דיבר עם האישה הזאת, אמר לה, איפה הילדה הקטנה הזאת? תביאו אותה אליי, מה שאתם תתנו לי, אני אעשה לה את הניתוח. זאת היא רופא שזכר, הילדה הזאת, שלא הסכמנו על המחיר, אומר לה, תביא אותה, נכנס אתם. ויש לי ניתוח, לא כמו שעכשיו, ניתוח מפה עד פה. שאלתי אותו דבר, שהוא התפלא. אמרתי לו, אחר כך אם אני אהיה בהריון, לא ייפתח פה. עשה ככה, הוא אומר, מה, את חושבת על הדברים? אומר לי, הכל יהיה בסדר. כמה זמן היית בבית חולים? הייתי הרבה זמן, לא כמו פה, עד שהכל יסתדר, וירדו לי אחר כך הרבה כדורים, אבנים כאלה קטנים פשוטים. כמה זמן? אולי שבועיים. והתייחסו אלייך יפה? מאוד, מאוד. אחיות, כל, באמת, היו אחיות נוסריות, איך אומרים, אלה שלא מתחתנים, איך קוראים להם? נזירות. מה? נזירות. נזירות. יש שם באמת, עזרו בבית חולים. באמת סיפור, חיי, סיפור של רשום מה שעברתי. בת כמה היית? הייתי בת 10. לא, אבל הכי מעניין, זאת שמטפלת באנשים שתעזור להם בכסף, שחולה, רופא, המדיטוח. אז מה, אמרה לה, לשני, עוד מישהו, איך הרופא זכר מהילדה הזאת, וזהו, תביאו את הילדה הזאת, אני אעשה את הניתוח. מה שתתנו לי, אני עושה את הניתוח. תגידי, פרידה, ערבית, הילדים, את ובעלך דיברתם ביניכם ערבית, דיברתם עברית? בארץ. בארץ. מילה בערב, מעט מאוד. דיברנו רק עברית. לא יודעת איך באמת קלטנו את העברית במשך קצה. זה באמת, זה משהו מאלוהים. תכף אמא שלי, אמא, זה קלטה, התחילה לדבר עברית, אבא שלי, במשך קצר. לא למדת באולפן? לא. באולפן, ולא קיבלנו גרוש אחד מהסוכנות. חוץ משנתנו לנו 70 לירות, לא יודעת, זה בשביל שכרנו דירה מסלת מין. אחרי שנה אמרו שאנחנו רוצים את הכסף, בא הדוד שלי אמר להם, אין להם מה לאכול, מאיפה יביאו לכם את השמים? זה, אז באמת ויתרו, והביאו לנו מיטות, 4 מיטות ברזל, מזרונים קש, וזהו, מה שקיבלנו מהסוכנות. אז
את הבחורה, נכון? כן. אני הבחורה ואח שלי, ואחרי הרבה שנים אמא הביאה עוד שלושה ילדים. מישהו נולד בארץ? כן, יש לי שני אחים ואחות נולדו בארץ. יוסף, שהוא אחריי, אלי אחריי, ומינו, רחמי. זה אחריי שנולדו, ואני... לא, לא... עליזה. עליזה, כן. מה אמרתי? יוסף נולד בחלב, ובאנו בחלב יחד איתו. ופה נולדו שלושה אחים, אלי, רחמין ועליזה. כל אחד עשה מה שהוא רוצה, שתחתנו, אבל בבית היה באמת כל יום שישי עשינו קידוש, אין. אבל יש משהו שהוא מחלב, מהמסורת שלכם שהעברתם? לא זוכרת שהעברנו. יש להם שבת חתן. אוקיי, מה זה שבת חתן? זה כן. שבת חתן יש הרבה, אבל יש משהו מיוחד? כן, בטח, עושים משהו, הולכים לבית כנסת, אחרי חתונה, לבית כנסת, ואחר כך מזמינים כל המשפחות אלינו, עושים ארוחה. לא למדתי הרבה, כי בדיוק השלטון התחלף, ולא נתנו לנו יותר ללמוד. בייחוד בצרפתית, היה לנו ככה מודה שטבעת ורשום שתי... שמות, זאת אומרת, שם משפחה ושם הפרטי על זה, שני אותיות כאלה. אז רדפו אחרינו, קיבלנו מכות. לא, אני הייתי קטנה, לא היה לי כל הדברים כאלה. הבחורות שיותר מבוגרות, זה רדפו אחרים. איזה שלטון התחלף? היה צרפתי, התחלף לערבים. ערבים כבר שלטו שם. אני באתי לפה, לא אבא ולא אמא עבדו, ולא ידעו עברית, לא ידעו כלום. אז אני רק הבחורה הזאת, קרובה משפחה, שהלכתי לעבוד במספרה, מה שקיבלתי, היה לו גם, חוץ מה שקיבלתי ממנו, קיבלתי בחשיש, כל פעם ככה היה לנו פה מין צינור, היו שמים לי, והיה לי קצת כסף, אני הייתי מפרנסת, זה הפרנסה. הם לא עבדו? לא עבדו. כמה שנים באמת לא עבדו, עד שמישהו קרוב משפחה, גם כן היה מוכר ככה על הכתף, כל מיני בדים, אמר לו, חיים בו, תקנה כמה דברים, אולי תעבוד. וככה התחיל לעבוד, אחר כך לא עבד, כן עבד, אחר כך היה לנו איזה קרוב משפחה מנחם ידיד, הוא חלבי, הוא היה חבר כנסת איזה תקופה גם. אמא שלי הלכה ידיהם וזה, אמרה לו, תשמע, אולי תן להם איזה דוכן קטן בקרמל, שימחור כמה דברים וזה, באמת עשה את זה, והתחיל לעבוד בקרמל. פעם אחר ירקות, אחר כך התחיל למחור כוסות, כל מיני דברים. זכוכיות, עמדת צלחות, מיד שנייה, לא זה, היה לנו פרנסה. זהו, אבל כל השנים באמת היה לנו מאוד קשה, מאוד. גם כשנתחתנתי היה לי מאוד קשה, לא היה לנו מה לאכול, באמת, לא זה. בעלי עבד בדפוס, והייתה משכורת כלום, מה זה. אז הילדים היו לי שני ילדים. אז הייתי הולכת קונה איזה רבע קילו בשר. זה עושה להם, הייתי מכינה להם לאכול. אמא, בואי תאכלי. אמרת לה, אני כבר אכלתי. הייתי שמה להם לאכול. יום אחד, בא חבר של בעלי, לא יודעת מה הוא עשה. בדיוק אני הכנתי את עצמי לאכול לפני שהם יבואו. לקחתי פרוסת לחם, מרס קרבניות, אמרתי, פרידה, זה מה שאתה אומר לו. אמרתי לו, סתם ככה, אני אוכל את זה. עברנו. רדת ברוך השם. עכשיו, לא עכשיו, זאת אומרת, הכל התחליף לטובה. למדתי בית ספר עד אז. אבל בשנים שלמדתי, לא היה לי, לא למדתי, זה הרבה הפסדתי לימודים בגלל שהייתי חולה. הרבה הייתי חולה, ממש כאבים, עד שבביתה, מטלח השמש בה, מרים אותי על האגם, מביא אותי הביתה. ואחרי כמה שנים, גם במלחמת העולם השנייה, גם כן סבלנו קצת. התחבאנו קצת אצל ערבים, זה אמרו, אבל יש ערבים אמרו דבר. יהרגו כל היהודים שישנם פה, ייתנו פססה, יהרגו את כולם. ואחרי זה, שבאמת השלטון
התחלף, הם היה קודם שלטון צרפתי, ואחר כך עשו הרבה מלחמות ביניהם וזה, עד שבאמת גרשו כל הצרפתים, והם שלטו, וגם שלטו ביהודים. עשו להם, התחילו לעשות להם בעיות. בית ספר סגרו אותו, איפה שלמדנו, למה שכל כך התנפלו על הבנות. אמנם למדנו בנים בנות ביחד, לא אותו כיתה אבל, אבל בית ספר יחד עם זה. והיה זוועה, עד שלאט לאט התחלנו להתרגל אליהם שזהו, כבר לא מדברים צרפתית, לא לומדים בית ספר אליאז. ואחרי זה, אחרי זה שבאמת אנחנו, אבא שלי נסע הרבה לפני זה. אבא שלי נסע, נגיד, אנחנו 47, אולי שנת 40 הוא נסע לעשות לקובה. דוד שלי היה לו יותר כסף במטוס, אבל החליף מטוס בכמה מקומות. אבא שלי לא היה לו כל כך הרבה כסף, בא באונייה, שנה הסתובב באונייה. עד כל פעם פילסו את הים שלא היה איזה בסיסה, עברה את האונייה. אתם בעצם הגעתם לארץ במכוניות וברגל. כן. ברגל הרבה. את יכולה להגיד לי טווח של כמה זמן? שבוע הלכתם? לא, לא. לא שבוע. אנחנו עלינו לארץ. נגיד היה, אני חושבת יום שישי בדרך כלל, יום עבורים אותנו. ויצאנו מלבנון באחד. באחד בלילה הגענו לאיזה מקום שישבנו בין ההרים שם. עד שנהיה חושך ממש חשה. התחלנו ללכת בין ההרים איזה 7 שעות הלכנו ברגל. ואחי, ילד קטן היה בן 12 משהו, כל הרגליים שלו, והיה מישהו אמר לו, היה כמה בחורים זה, הרימו אותו על הידיים עד שהוא לא יכל ללכת. כשהגעתם לארץ, מי שקיבל אתכם, דיבר איתכם ערבית? לא. אף אחד לא קיבל. דיברו, לא, היהודים, אני מדברת על ישראלים שהיו יהודים שחיכו לכם בארץ. איך הם דיברו איתם? לא חיכה, רק דוד שלי דיבר כן בערבית. אבל לא, לא היה לנו אף אחד, רק דוד שלי ועוד איזה משפחה מצד אמא שלי שגם כן זה. אבל לרוב אנחנו דיברנו, כשהגענו שם באחד בלילה, כולם באמת קיבלו אותנו ממש, זה שמו לנו פעילות של מים, שזה באו אחות ונקטע את הדם ואת הקוצים וזה, קיבלו אותנו מאוד יפה. והביאו לנו גם כן משהו לחול, אנחנו לא רגילים לחול, לחם פרוסות, היו רק פיתות. אז הביאו את הפרוסות ושמו מרגרינה. אני לא יודעת, מה זה מרגרינה הזאת? וריבה, זה עד שלאט לאט התרגלנו, כמה דברים שלא... זה. מה הייתם אוכלים בבוקר בבית? בחלב? פיתה עם חמאה, אבל לא חמאה כמו פה. חמאה ככה, את יודעת, כמו גבינה למריחה, ככה. ושמים קצת סוכר ותה וחלב היינו שותים. חלב היה, לא היה איזה קרטונים או שקיות חלב, היה מישהו בא עם עזים, חלב, חלב, כל אחד יוצא את הסיר שלו, זה ממלא לו את הסיר. חלב, ובאים הביתה שותים, מי שהיה לה כמה ילדים, והייתה עניה מאוד, באמת אפילו, מה שהיה לנו חנו לעשות לה. אז היא לוקחת את החלב בסיר, ורוצה שכולם ישתו חלב, אז הייתה מוסיפה מים. כן. וכשהייתי חלב, ממש למדתי לכתוב, אבא שלי היה בחול, מי שעזרה לי קצת, כתבתי לו מכתב אפילו בצרפתית וזה. באתי לפה, כבר שכחתי הכל, לא השתמשתי בשפה ולא למדתי ולא... אז איך דיברתם? פה? ההורים דיברו בצרפתית? לא, לא. בכלל, רק דור החדש דיבר, לא... אני ש... אז באיזה שפה? לפני זה, בחלב, רק ערבית דיברו. יש הרבה שבאו נגיד מטורקיה, דיברו טורקי. כן. בא מטורקיה, באו הרבה יהודים מטורקיה בחלב. אתם דיברתם ערבית. כן. הייתם צריכים להסתיר את זה שאתם יהודים? פה? לא, שם, בחלב. לא, לא הסתרנו. השכנים שלך, ידעו שאתם יהודים. כן, ידענו שאתם יהודים. כן, כן. רק היה איזה מין רחוב כזה, היה איזה מין
תקרה כזאת. זה היינו עוברים, היינו מפחדים שלא יהיה איזה ערבי ככה מתחבא בזה. והרבה באמת רטפו אחרי בנות, הרבה. אז הבנות משהו, ידעו להסתדר, לא מסתכלים איש ערבי, איזה שכונה בודדת, איזה רחוב בודד, לא זה, אז היו נזרים. לא, לא היה. הצגות, לא? אני לא זוכרת, לא, לא חושבת שהיה. אפילו כל כך מודרנית הייתה חלב, אולי היה ואני לא, לא הגעתי לזה. מוזיקה, איזה מוזיקה שמעתם בבית? איך נשמע מוזיקה? אין לנו במה לשמוע. טובה טובה. טובה מעולה. רדיו אין כלום? מה, גם פה לא היה לנו רדיו חיים. אני זוכרת, היה בדפוס, עבד אצלו איזה אחד פרסי, הביא רדיו. והיה לנו חשמל, זה אחרי הרבה שנים. אז הביא לי רדיו כזה גדול, הוא היה שמח, אמר לי, פרידה, תראה איזה רדיו גדול, לא קטן, תראה כמו שוק. בבית ספר לא היו של כל התלמידים, אז למדו חלק בבוקר, חלק אחרי הצהריים. נגיד כיתה א', אותו הכיתה, עבדה, למדה בבוקר, אחר כך באה עוד קבוצה באותו... כן, אתה, כן. אנחנו סיימנו?